לחטוף אותה. בוודאי. אז הנה, אמיר, תראה, הוא צולל מתחת לקרח, הוא קופץ ממטוסים, הוא עושה המון דברים שקשה לעשות אותם ביחד. לדעתי, הלב שלך דופק עם עצמך בעניינים האלה. רק אחרי שאני רואה את החומר גלם. בזמן שאני עושה את זה, אני מסתכל דרך העדשה של המצלמה, ואני לא מודע למה שאני עושה. ספר לנו איזה צילומים, מקומות ודברים מרתקים שעשית. בקיץ האחרון, אירחו אותי הצרפתים במחוז לוט, במקום שנקרא סן סובר, וביצענו צלילה, אחת המסוכנות בעולם, שנקראת קייב דייבינג. כן, רואים אותה על המסך עכשיו. הכניסה והיציאה נעשים מאותו מקום, אנחנו צוללים בתעלות שנוצרו עקב הפשרת קרחוני השלגים. המקום הזה, אם אתה עושה טעות אחת, המקום הזה נשאר הקבר שלך. לצערי, שעתיים אחרי שאנחנו יצאנו, פולני נשאר שם ולא יצא. מה שאנחנו רואים כרגע זה קורס נהיגה במכוניות מרוץ על השלג. גם בצרפת, באתר סקי שנקרא ואל טורן, אצל אלן פרוסט, אלוף העולם בפורמולה אחת. בעצם אני מתעד את החלומות שבתור ילד חלמתי עליהם בבית ספר, לא הקשבתי, חלמתי, וזה התוצאות. לא אפשר להצטרף עליך? הנה, שתי גישות שונות. תשמע, אני יכול להבטיח לך ככה. אני אביא גלידה לדרך, ויהיה לנו מה לשחק בשדה תעופה בהמתנה עם המשחקים של חיים. מה שאנחנו רואים כרגע זה צלילה באתר הסקי של טין בצרפת, 2200 מטר, וזה בגיל 18, אני ראיתי את הסרט הכחול הגדול, ואיפשהו זה נשאר לי בתודעה, ולפני שנה אתה פשוט מפחד ממשהו? או שאתה מודע לזה ואתה לוקח את זה? אני מפחד מהמוות, פחד מוות. אני מפחד, אבל אם אני לא עושה את זה, זה לא מעניין לי בחיים. אני לא יכול לקום בבוקר למקום קבוע. משרה קבועה, זה לא בשביל איתו את לא מתחלפת. לא, איתו אני לא מתחלפת. אני רוצה את הטאקי ורוצה את הגלידה, אבל לא בדרך לצלילה כזאת. אני דווקא כן, אני חושב להתמודד עם הסכנה זה משהו מאוד מאתגר. תשמע, אנחנו עושים את זה יום-יום, אנחנו באים לעבודה. כן. טוב, חברים, יפה, לא הכרענו מי יש את העבודה הכי שווה. דליה לי יש, אני ליד דליה, שלוש פעמים שבוע, יש לי את העבודה הכי שווה, אני מצטער. אגב, אולי העבודה הכי שווה יהיה לשלב את כל השלושה ביחד, זה כבר מביא לי רעיון למשחק הבא. יפה, הנה, בבקשה, אנחנו עם פרסומות, מבזק של השעה 9 וחוזרים. תודה רבה, רבותיי.